אני הולך לשים קץ לחיי. הייתה לנו אהבה מושלמת. תמיד אהבתי אותך. אני עדיין אוהב אותך. שרמוטה קטנה, זה מה שאת. ואני עכשיו הולך להגיד לך משהו שהולך להרוס לך את החיים. אני הולך להגיד לך עכשיו משהו שהולך פשוט משהו שהולך פשוט שהולך פשוט מאוד שים משהו שים הכדור השני זה הסוף אני אוהב אותך את פשוט פשוט כנראה את השעות להיות כדור. אני לא יכול להפסיק עם הדבר הזה. אל תזוגי.